שלום וברוכה מוריי ורבותיי. אחת מתכונות המנהיגות המוגדרות כיום בעולם כתכונה חשובה מאוד מאוד למנהיג היא הצחוק. כלומר, הדרך והאפשרות להוביל פגישה קשה או אווירה טעונה להפשרה, למשהו שייתן לכולם את החיוך על הפנים ואת האפשרות להתחיל מחדש באווירה טובה. זו תכונה של מנהיג וזו תכונה של כל בעל וכל אישה, כל אבא וכל אמא בבית. בחיי הזוגיות שלנו, בכל החיים בכלל ובפרט בחיים שלנו בינינו לבין עצמנו, כאשר באמת נשכיל לשבור את הקרח, נזכה להתגבר על כל קושי. חזרת הבית ורעייתך קשה וכועסת. חזרת הבית ובעלך הוא הקשה והכועס התורן. יש לכם את האפשרות להתגבר על כך. יש לכם את האפשרות לקחת את הכניסה לבית בקלילות, בצחוק, או על ידי סיפור בדיחה טובה, או על ידי אווירה מעניינת, בכל אחד לפי רמות חוש ההומור שלו, להפוך את הבית למשהו שכיף ונחמד לחיות בו. זה לא נכון רק למנהיגים הגדולים, זה נכון גם לנו, המנהיגים הקטנים, איש איש בביתו, יום יום ושעה שעה. האווירה של הצחוק, האווירה של הקלילות, האווירה שמתאימה כל כך לחודש אדר, היא האווירה שגורמת להרבה מאוד שלום, להרבה מאוד אהבה ולהרבה מאוד אחווה. האנשים הכי גדולים, הכי שונאים והכי קשים יכולים בצחוק אחד לשבור את הקרח ולהתחיל את החיים מחדש כמו שני אחים אוהבים. זו אחת מהדברים, מהמתנות הגדולות שנתן לנו האלוקים. מתנה ושמה צחוק, מתנה ושמה קלות ראש, כי כאשר משתמשים בה נכון, זוכים להגיע איתה להצלחות גדולות ואדירות מאוד, ובכך מסבירים את דוד המלך שהגיע לאחיש מלך גת והתחיל לצחוק, מה שגרם לאחיש להבין שלא מדובר במלך ישראל השונא שלו, כי הלא מלך לא מתנהג בצורה של לצנות, וזה מה שהציל את חייו של דוד המלך. ועל כך אמר דוד, חשבתי שמיותר השטות והצחוק בעולם, וגיליתי שזה הציל את חיי. ברכת הצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.